אנחנו רוצים להתחיל בכמה קווים ביוגרפיים של מנדלסון. אגב, במקרה של מנדלסון, ההגות והביוגרפיה באמת קשורים בצורה אינטימית מאוד. העמדות ההגותיות שלו צומחות מתוך הביוגרפיה, מעניקות לגיטימציה לאורח החיים שמנדלסון עצמו מקיים, והם גם מקיימות, ההגות מקיימת דו-שיח עם המצב החדש, החברתי-היסטורי שמנדלסון נמצא בו. מנדלסון נולד ב-1726 בפרוסיה, בעיירה שנקראת דסאו. הוא מקבל חינוך תורני קלאסי, מקרא, משנה, תלמוד. מנדלסון הוא אדם ברוך כישרונות, הוא תלמיד ברוך כישרונות, הוא תלמיד חכם מובהק. ובגיל צעיר הוא בעקבות רבו, הרב דוד פרנקל, שעובר לייסד ישיבה בברלין. כמנהג לא מעט תלמידים, מנדלסון עובר עם הרב שלו לברלין, והמעבר הזה יש לו משמעות אדירה, מכרעת, לחייו של מנדלסון וגם לתולדות המחשבה המודרנית בכלל. בברלין, מנדלסון די במקרה מקבל לידיו מאחד המשכילים היהודים את ספר מורה הנבוכים, הוא קורא בו, הוא נכבש בעוצמה של הרמב"ם שתלווה אותו כל ימיו, והוא מתחיל לעשות משהו שהוא מעבר למשכילים היהודים הרגילים שבאים במגע עם הזרמים הפילוסופיים היהודים של ימי הביניים. הוא מתחיל ללמוד פילוסופיה ומדע, הוא אוטודידקט אדיר. הוא לומד צרפתית, אנגלית, לטינית. הוא מושפע מאוד מלייבניץ, הוא בשיחה מאוד עמוקה עם ניוטון. הוא מפתח כאוטודידקט בשלות מדעית, פילוסופית מדהימה. זה מנדלסון נעשה לאחד מהפילוסופים החשובים של העולם הגרמני של המאה ה-18, בלי שרגלו לא דרכה בשום אקדמיה. פשוט מהלימוד שלו, הוא גם היהודי הראשון שכותב פילוסופיה לקהל הכללי כיהודי. הוא למשל כותב מאמר שמזכה אותו בפרס על הישארות הנפש. אגב, מי שזוכה במקום השני בתחרות הזאת זה קאנט, לא פשוט, עמנואל קאנט. ומנדלסון, בזכות הלימוד העצמי שלו, נעשה אחד מחשובי המשכילים הברלינאים בזמנו. מנדלסון, יהודי שומר מצוות, מקפיד בקלה כבחמורה, נכנס למעגל המשכילים הכללי. הוא נמצא בשיחה עם אנשי מדע וספרות בברלין. הוא גם מתלבש כמו אדם שבא מהבורגנות הגבוהה, הוא יוצא עם פאה נוכרית, הוא מתנהל בתוך העולם הזה. אגב, שם הוא פוגש בתוך ההקשר הזה את לסינג, שנהיה מעריץ שלו. אחד המחזות של לסינג כותב, נתן החכם בנוי על הדמות של מנדלסון. והוא בעצם יהודי ראשון שחי בשני עולמות, בעולם המסורתי, ההלכתי, המוקפד בביתו, ובעולם הכללי הרחב שאליו הוא שייך. ובמובן מסוים, ההגות שלו תנסה לאפשר סוג כזה של קיום, שכשדיברנו על המצב המודרני, התחלנו לדבר על הקיום היהודי הממוקף, שהמצב של עליית המדינה הריכוזית, הניטרלית, מאפשרת להיות יהודי גרמני. ומנדלסון באמת באופן מלא שייך לשני העולמות האלה. מנדלסון, אגב, כשמסתכלים על מצבו החברתי, הוא נתון בסד של שני לחצים שבאים מכיוונים שונים לחלוטין. הכיוון האחד שייך לעמדה של חלק ממשכילי
הדור הלא יהודים ביחס למנדלסון. שהם מעוררים את מנדלסון אחרי זה ליצור תגובה מאוד עמוקה. יש לנו דמות אחת שמנדלסון נמצא איתה בקשרים, אדם בשם לפטר. שמנדלסון אגב אומר שהוא רואה בישו, הוא שואל אותו מה הוא חושב על ישו, הוא אומר ישו הוא מורה מוסרי חשוב. עמדה שאגב יהודים מאוד מסורתיים, חלק מהם אפילו העזו להגיד דבר כזה, כן? הוא מקבל אותו כמורה רוחני מוסרי, הוא כמובן דוחה את הרעיון שהוא בן האל, הוא דוחה את ביטול התורה שבא אחריו על ידי פאולוס, יש עמדה כזאת, ואומר לפטר, אם אתה רוצה באמת להשתייך לעולם הזה הרחב, המודרני, שמכיר בעמדות האלה, קבל עליך את הנצרות לגמרי, תטבול, תהפך לנצרות. אדם נוסף בשם קרנץ כותב מין פמפלט פומבי שבו הוא אומר היהדות, בו כבר עכשיו טענה יותר חזקה, היהדות אינה מסוגלת להשתלב ברעיון הזה של האזרחות הכללית, הליברלית. היא דת של חוק, דת פרטיקולרית של חוק, שאף פעם לא תאפשר ליהודי להשתלב. ולכן, כדי להשתלב בתהליך ההיסטורי הזה של האמנציפציה, של שחרור היהודים מהגבלות, מאפליה מדינית, מה שהיהודי צריך לעשות זה בעצם לעזוב את אמונתו. אז זה לחץ אחד שמנדלסון מצוי בו. הלחץ השני, מהכיוון השני, שפרדוקסלית שותף להנחות של מבקריו של מנדלסון מבין המשכילים. הלחץ הזה בא מהממסד הרבני, שבו מנדלסון נמצא ביחסים מאוד מורכבים וסבוכים. מנדלסון כותב למשל, אחד הדברים המעניינים שהוא עושה, הוא כותב תרגום של המקרא לגרמנית. אין שום פסול בתרגומים כאלה, רס"ג כבר מתרגם את המקרא לערבית. רק שמנדלסון לא מקבל על זה שום הסכמה. אגב, התרגום הזה, כשבוחנים אותו, הוא שמרני, הוא לא מערער על שום דבר מהעמדות ההלכתיות של התורה שבעל פה, אבל הוא כבר נעשה על ידי דמות מחוץ לעולם הרבני שלא באישור בעלי ההלכה, ובאמת אדם חשוב כמו יחזקאל לנדו, רבי יחזקאל לנדו, בעל הנודע ביהודה, מחרים את הביאור, כך נקרא התרגום של מנדלסון. מצב אופייני, אם נרצה, לעמדה מורכבת של מנדלסון כלפי הממסד הרבני, יש בסוגיה, בפולמוס שעלה, שקשור להלנת המת. אנחנו יודעים שהמנהג היהודי הוא לקבור את האדם ביום מותו. המדינה הפרוסית, אגב, אוסרת על מנהג כזה מטעמים שקבורה מיידית גורמת לזה שלפעמים קוברים אדם עוד בחייו, ויש לנו מקרים כאלה, קרו, כן, אדם נמצא בקומה, חושבים שהוא מת, קוברים אותו, הוא פתאום מסתבר שהוא מגלה סימני חיים, אז רוצים לדחות את הקבורה הזאת ב3 ימים. ומנדלסון מתבקש על ידי הקהילה להציג את הקייס שלה מול הטענה הזאת, זו פגיעה במנהג היהודי. ומנדלסון מצד אחד באמת בשם הקהילה אומר, הקבורה שלנו כמובן תעשה בזהירות, רק אחרי הוודאות שהנקבר הוא כבר מת, ולכן אל תכפו עלינו לסטות ממנהגנו. מצד שני, הוא כלפי הקהילה אומר, תראו, האיסור להנהלת המת הוא לא איסור חלוט, הוא איזשהו מנהג, אין לו תוקף הלכתי משמעותי. כאן הוא בא, אגב, הוא מתחכך עם אחד מהדמויות החשובות של בעלי ההלכה של המאה ה-18, רבי יעקב עמדין, שמזהיר אותו ואומר,
אתה מעמיד את עצמך בסכנת נידוי בעמדה הפומבית הזאת נגד המנהג. אגב, אולי קוריוז מעניין על העמדה המאוד מורכבת של מנדלסון בתוך העולם הזה, זה מנדלסון כאיש צעיר בגיל 30, רוצה לקבל סמיכה או לרבנות, שיכירו בו כסמכות דתית. הוא בא לאחד מגדולי הדור של אותה תקופה, רבי יונתן אייבשיץ. אגב, הזכרנו אותו כשעסקנו בעולם השבתאי. רבי יונתן אייבשיץ, שהיה מגדולי בעל ההלכה של אותה תקופה, נמצא בעימות עם בעל דבר אחר של מנדלסון, עם רבי יעקב עמדין. ואייבשיץ פוגש את מנדלסון, וזה מעניין. הוא רואה שהוא תלמיד חכם עצום, באמת מנדלסון תלמיד חכם גדול. והוא אומר לתת לו הסמכה כחבר, דהיינו כמי שיודע ספר, זה קטן מדי עליו. לתת לו הסמכה כמורנו, מישהו שיכול לתת הוראות, זה כבר מסובך, לא ברור שהאיש הזה מתאים, יש לו עוד כל מיני רעיונות. ואייבשיץ, אפשר להגיד, אולי מאפיין את כל העמדה של מנדלסון, נותן לו מכתב, המלצה נלהב על גדולתו, בלי לתת לו הסמכה להוראה, ומנמק את זה בעובדה שמנדלסון עדיין איש לא נשוי. אגב, מנדלסון נישא בגיל 32, כשהוא מתאר את נישואיו, הוא מתאר אותם כנישואי אהבה רומנטיים, מכתבי אהבה. יעקב כץ אומר, הנה, ההיסטוריון יעקב כץ אומר, הנה אחד מהסממנים של ההופעה של היהודי המודרני, שהקשרים האינטימיים שלו הם תוצרה של בחירה, לא של איזה שידוך מסודר, לפחות כך מנדלסון רוצה להציג את זה. והרגע הזה עם אייבשיץ בעצם מתאר את, נקרא, נקודת הלחץ השנייה שמופעלת על מנדלסון. זאת אומרת, העולם הרבני שאומר, זה נכון, כן, האינטגרציה שאתה מנסה לייצר בתוך העולם שלך, בשני העולמות שאתה חי, היא בלתי אפשרית. במקום מה שאומרים לו חלק ממשכילי ברלין, תעזוב את היהדות, הם אומרים לו, תעזוב את העיסוק האינטנסיבי שלך בהשכלה וברעיונות ההשכלה, בגלל שהם מערערים על הנאמנות היהודית שלך. בתוך המסגרת החיים המורכבת הזאת, מנדלסון כותב את הספר ירושלים כמענה למצב הזה, או כאיזה מין מסמך מזהיר, הייתי אומר, שאמור להגן על אפשרות הקיום היהודית הזאת, איך שהוא בחייו ובתפיסת עולמו מבין אותה. וכשהוא מתחיל להתעמת עם השאלה של היחס של היהדות לשאלת הסובלנות, הוא מגיע למהלך מאוד מעניין ועמוק מול הנצרות, שבנוי על שתי טענות שאמורות להסביר מדוע היהדות מתאימה ובאופן פרדוקסלי יותר מהנצרות לאפשרות המודרנית של סובלנות דתית. הוא אומר את הדבר הבא. הנצרות היא דת של אמונות. ולכן השאלת הדוגמה היא שאלה מאוד מרכזית, והנוצרים שלא מקבלים על עצמם את רעיון הסובלנות הדתית, באמת הורגים אחד את השני. נהרות דם נשפכו על דוגמות ואחיזה בדוגמות נוצריות. היהדות לעומתה היא דת שלא תלוית דוגמות, ואגב כל הניסיונות לייצר מערכת אמונות אחידה, מחייבת של היהדות, הם תמיד נכשלים. אגב, כשבאמת ראינו את העולם הזה של היהדות של ימי הביניים, ראינו באמת עולם כל כך רב פנים, כל כך מורכב, שאי אפשר להגיד שיש אמונה אחת שכולם שותפים לה. אחדות האל מקבלת פירושים שונים. תגיד ביאת המשיח, יגידו, רגע, יש תפיסות שאומרות שכבר הגיע המשיח ואכלו בימי חזקיה, הוא כבר לא יבוא יותר. תגיד הנצחיות של המצוות, יש כאלה שאומרים שהמצוות בטלות לעתיד לבוא. קשה מאוד לנסח מערכת דוגמטית משותפת של היהדות, לכן היהדות
היא דת יותר סובלנית. לא זו בלבד שהאמונות שכן היהדות רואה כהכרחיות, אמונה בקיומו של בורא, שמשגיח, אלה אגב אמונות שמנדלסון חושב שהן רציונליות וניתנות להוכחה. צריך לזכור, וזה דבר מאוד חשוב, שאנחנו, ככל שנתקדם במחשבה היהודית המודרנית, נצטרך להיות מודעים לו. מנדלסון הוא פילוסוף שלפני קאנט, למרות שהוא חי בתקופתו של קאנט, הוא עדיין לא מודע למהפכה שקאנט יוצר, שנעסוק בה לא מעט כשנדבר על המחשבה היהודית המודרנית. הוא חושב שיש דרך רציונלית להוכיח את קיומו של בורא עולם משגיח, ולכן היהדות היא דת שלא דורשת דוגמות, שאמונות היסוד שלה הן רציונליות ומשותפות לכלל בעלי התבונה, לעומת הנצרות שבנויה על תפיסות בעייתיות, אם נרצה בלשון עדינה, אמונות א-רציונליות, לא רציונליות, א-רציונליות, שהופכות אותה במהותה לדת לא סובלנית, כי היא עוסקת באמונות. פה אגב למה שמנדלסון אומר, איזה מין אוטרופרקסיס, זאת אומרת אורתודוקסיה שבנויה על פעולות ולא על השקפת עולם, אמונות דוגמטיות. לדבר הזה, למהלך הזה יהיו עדים מאוד מאוד עמוקים בתולדות המחשבה היהודית, כי הוא משחרר את היהדות מעמדות מדעיות למיניהם וכו' וכו'. אז זה מהלך אחד. המהלך השני עוד יותר עמוק, במובן מסוים יותר חשוב, שיש לו הדהוד מאוד מעניין במחשבה, בפילוסופיה המודרנית, אומר מנדלסון את הדבר הבא. העובדה שהנצרות אוניברסלית, היא הופכת את הנצרות לדת לא סובלנית. בגלל שהנצרות טוענת שיש לה מונופול בלעדי על גאולת הנפש של האדם. האדם שלא קיבל על עצמו את עיקרי היסוד של הנצרות, מעולם לא יזכה לחיי נצח. ולכן אומר מנדלסון, תראו, בקטעים מאוד מעניינים בירושלים, הוא אומר, הדת הזאת שהיא אוניברסלית היא לא הוגנת. מה קורה כל האנשים שמעולם לא נחשפו לנצרות? האל התיר אותם בלי אפשרות להיוושע. מיליארדים של אנשים שלא באו בכלל במגע עם הנצרות. מה קורה לאותם אנשים שבאו במגע עם הנצרות וקשה להם לקבל את האמונות של הנצרים מסיבות רציונליות טובות? גם הם נגזר דינם נפשם לכליה. יש משהו לא נכון בטענה הזאת של הנצרות. יש משהו לא סבלני בטענה הזאת של הנצרות, שהמפתח לגאולת הנפש בעצם נמצא באופן בלעדי, מונופוליסטי, על ידי הדת האוניברסלית הנצרות. לעומת הנצרות, ופה בא החידוש הגדול של מנדלסון, ליהדות כדת פרטיקולרית יש איזושהי עמדה הרבה יותר סובלנית, כי היא מעולם לא דורשת ולא טענה שהדרך היחידה להגיע לידי קרבה לאל או גאולת הנפש עוברת דרך היהדות. היהדות, פרטיקולריזם, מאפשר, אם נרצה, פלורליזם דתי. הוא מאפשר דרכים נוספות לאל ולישועת הנפש של האדם מחוץ ליהדות. עכשיו, שאלה מאוד מעניינת, וזה הקו המאוד עדין בין פרטיקולריזם, בין ייחוד, לבין בלעדיות, בין פרטיקולריזם לבין מונופול. האם מנדלסון הוא אפולוגט? האם הוא באמת מוצא מקורות יהודים עצמאיים שיכולים באמת להראות שהוא ממשיך של איזשהו קול יהודי עמוק בתוך המסורת? והעולם שבו מנדלסון נתמך, הרעיונות שמנדלסון נתמך בהם, ופה צריך להרחיב כי הם מעבר למנדלסון חשובים לתולדות המחשבה היהודית המודרנית בכללה. הוא תלמיד חכם, הוא יודע שיש סוגיה בתלמוד מסכת סנהדרין, שאומרת, חסידי אומות העולם יש להם חלק לעולם הבא. זאת אומרת, בני נוח, לא יהודים, שהם נוהגים בצדיקות, במעשים טובים, על פי דרכם,
יש להם חלק לעולם הבא. הם לא תלויים בהיות יהודים כדי ליצור את ישועת נפשם. ולכן היהדות היא דת פרטיקולרית, לא אקסקלוסיבית, שמאפשרת סובלנות, לא רק זה, היא מכירה בלגיטימיות של אופני חיים אחרים, אופני חיים דתיים אחרים. מעניין מאוד, אגב, שבהקשר הזה של חסידי האומות העולם יש להם חלק לעולם הבא, שמופיע כבר בתוספתא או בתלמוד, מנדלסון נכנס למסלול התנגשות אפשרי עם המורה הגדול שלו, שהוא אותו מעריץ הרמב"ם. הרמב"ם בהלכות מלכים, שעוסק בשאלה של 7 מצוות בני נוח, שמצוות אוניברסליות לכאורה, כלליות, שמקבל אותם לא יהודי, והוא עוסק בשאלה הזאת של המעמד הדתי של חסיד אומות העולם. אומר את הדברים הבאים, אני קורא מהלכות מלכים, דברים שהסעירו, העמידו את מנדלסון באיזושהי בעיה. הוא אומר ככה: כל המקבל 7 מצוות ונזהר לעשותם. אלה 7 מצוות בני נוח שאוסרים על הגזל, על עבודה זרה, על שפיכות דמים, על אכילת איבר מן החי. הם לכאורה מצוות כלליות, הומניזם ויסודות דתיים רציונליים שלפחות לפי מנדלסון ניתן להגן עליהם בשם התבונה. זאת אומרת, הרמב"ם אומר, כל המקבל 7 מצוות ונזהר לעשותם, הרי זה מחסידי אומות העולם, ויש לו חלק לעולם הבא. עד כאן דברים שמנדלסון היה מאוד שמח אותם. ואז הוא אומר ככה: והוא שיקבל אותם ויעשה אותם מפני שציווה בהם הקדוש ברוך הוא בתורה, והודיענו על ידי משה רבנו שבני נוח מקודם נצטוו בהם. הוא יקבל חלק לעולם הבא רק אם הוא מכיר בכך שאת המצוות האלה הוא מקיים בגלל שמשה ציווה עליהם בסיני. אבל אם עשאן מפני הכרע הדעת, אם הוא עשה אותם בגלל שמכוח תבונתו, אין זה גר תושב, ואינו מחסידי אומות העולם, ופה באה גרסה שאומרת, ולא מחכמיהם. האיש הזה הוא לא מחסידי אומות העולם וגם לא מהחכמים של אומות העולם. לפי התפיסה הזאת, כל המבנה של מנדלסון, שאמר, הנה, היהדות מכירה, אין לה מונופול על ישועת הנפש. היא דת ייחודית, הכוח שלה הוא בפרטיקולריזם שלה. דווקא בגלל שהיא פרטיקולרית היא הרבה יותר סובלנית. זה האוניברסליזם שהוא לא סובלני. הנה פה היא מתגלה כדת בלעדית פרטיקולרית, שבה בן נוח אמנם חסיד אומות העולם יזכה לעולם הבא, רק אם הוא יהיה חלק מתורת משה עצמה, אם הוא יקבל את הסמכות של התורה ויכיר בזה ששבע המצוות הוא מחויב בהם בגלל שכך ציווה משה. ומנדלסון שמתחבט בשאלה הזאת מכיר נוסחאות אחרות לגרסה הזאת בהלכות מלכים, שבהם כתוב במקום ואינו מחסידי אומות העולם ולא מחכמיהם, כתוב ואינו מחסידי אומות העולם אלא מחכמיהם. האיש הזה לא נקרא חסיד אומות העולם, אבל הוא נקרא מחכמי אומות העולם, כי הוא הצליח מכוח דעתו להגיע לרעיון הזה. הנה איזה מין שאלה, אפשר להגיד, קיום רוחני שלם תלוי בנוסח דברי הרמב"ם, האם גורסים פה ולא מחכמיהם, או גורסים פה אלא מחכמיהם. אגב, כתבי היד הטובים של הרמב"ם, העתיקים, במשנה תורה גורסים פה כולם אלא מחכמיהם, כך שזה מתיישב עם העמדה של מנדלסון. מנדלסון אגב פונה ליעקב עמדין, שוב ברשיח שלו, ושואל אותו מה דעתך בעניין הזה. יעקב עמדין אומר כן, אלא מחכמיהם, כך צריך לגרוס, והוא מאשר את העמדה של מנדלסון, אגב, בלי לקבל את כל מכלול ההשקפה המנדלסונית. בעצם כשאנחנו בוחנים את הטענה הזאת של מנדלסון, הוא מגן על היהדות מפני הנצרות, מפני התקפה משני הצדדים, בזה שהוא טוען שהיותה דת של פעולות
ולא דת של אמונות א', והיותה דת פרטיקולרית, הופכת אותה להרבה יותר סובלנית מהנצרות, שהדת שאליה תומכי הסובלנות קוראים למנדלסון להצטרף בשם הסובלנות. והיהדות, אפשר לומר, מוכנה מראש לקיום הזה, בגלל שהיא פרטיקולרית. אני רוצה להעיר משהו שהוא מאוד חשוב לכל עמדת היהודי המודרני. בתפיסה הזאת, הפרטיקולריזם היהודי בנוי על נדבך משותף של אנושיות. דהיינו, אם נרצה, אין הבדל מהותי, מוציא, בין היהודי ללא יהודי. הם שניהם בנויים על תשתית משותפת של אנושיות. יש מושג של אדם, האדם שמעבר ליהודי ומעבר ללא יהודי, ששניהם שותפים. אדם. ופה, אם נרצה, מנדלסון נשען על אפשרויות יהודיות פנימיות, זה לא רק מין אפולוגטיקה דרשנית, שבחירת ישראל, הפרטיקולריזם היהודי, לא שולל הומניזם, דהיינו לא שולל את הרעיון אולי הכי בסיסי של ההומניזם המודרני, של התפיסות הליברליות המודרניות בפוליטיקה, שאומרות, יש זכויות שמגיעות לאדם באשר הוא אדם, בלי קשר להשתייכות הדתית שלו, שעל המדינה לכבד. והיהדות, כדת פרטיקולרית שבנויה על מושג האדם הכללי, על המעמד המוסרי של האדם באשר הוא, מכירה ברעיון הזה, ולכן היא מאפשרת אותו. הרעיון הזה, כמו שאומרים, יש לו קול פנימי במסורת שמנדלסון מנסה לחלץ, וצריך לזכור דבר מאוד חשוב בתוך ההקשר הזה, שהשאלה הזאת עצמה נתונה במתח מאוד כביר בתוך המסורת היהודית. בואו ניקח דוגמה, אם נרצה, קלאסית לבעיה הזאת. אפשר להגיד הופעת מושג האדם במובן המלא שלו, במסורת היהודית. ישנה משנה במסכת סנהדרין, שעוסקת בדיני נפשות. מסכת סנהדרין עוסקת בבית דין, בעונשים שבית דין מטיל, והיא עוסקת בדיני נפשות, והמשנה מתארת איך מאיימים על העדים, איך מזהירים את העדים בעדות של דיני נפשות, אומרים להם תיזהרו. ונאמר שם את המשפט הבא, כן? הם צריכים לדעת שכל המאבד נפש אחת כאילו איבד עולם מלא, כל המקיים נפש אחת כאילו קיים עולם מלא. והיא אומרת, על מה היא סומכת את זה? היא אומרת ככה, לפיכך נברא אדם יחידי. למה האדם נברא יחיד? למה העולם לא התחיל במשפחות, בעמים? נברא זוג אנושי אחד, אדם. והיא אומרת, האדם נברא יחידי כדי להגיד שכל חייו של כל יחיד אנושי שקולים כנגד כל העולם. כן? כל המאבד נפש אחת כאילו איבד עולם מלא. אגב, בהמשך נאמר, למה נברא אדם יחידי? כדי שלא יוכל אדם לומר לחברו, אבי גדול מאביך. אנחנו כולנו עם איזה מין מוצא אנושי משותף שמייסד איזו תודעה הומניסטית. אבל אגב, באותה משנה, בגרסאות יותר מאוחרות שלה, כתוב כל המקיים או מאבד נפש אחת מישראל כאילו איבד עולם מלא. כאילו הישראל כבר נכנס פה, ואיך שזה נקרא, מספח את מושג האדם אליו. כמובן, צריך להעיר, זה לא הנוסח הראשוני של המשנה הזאת, כי הרי המשנה הזאת מתייחסת לאדם, האדם הזה שבטרם היות ישראל. אבל מנדלסון בעמדה שלו, והוא נשען פה על יסודות מאוד עמוקים של תפיסות יהודיות, אומר, בעצם הפרטיקולריזם היהודי בנויים על תשתית רחבה יותר של איזו תפיסה הומנית של מושג האדם. אגב, השאלה הזאת של מושג בחירת ישראל, ומנדלסון דחה איזשהו רעיון שבבחירת ישראל
בעצם יש סוג מסוים של אישיות אחרת, תוכנית, מהותית. זה פרטיקולריזם שבנוי על אורח חיים מסוים, שלא שולל את מושג האדם. השאלה הזאת אולי היא אחת מהשאלות החשובות ביותר, שעולות בהקשר של היהודי המודרני, והשאלה של האפשרות של הומניזם יהודי דתי. והיא עולה אגב גם בהקשר של טקסט משכילי, מאוד חשוב, שכתב וייזל, שנקרא דברי שלום ואמת. אגב, טקסט שקורא לחידוש, שינוי מהותי של החינוך היהודי, הקוריקולום היהודי, שצריך להיות בתשתיתו, מה שהוא קורא תורת האדם, הנה האפליקציה של הרעיון הזה לתוך מערכת החינוך, שהוא כולל מקרא ומדע והשכלה כללית, שעל בסיסו יש את תורת ישראל שהיא פרטיקולרית, אבל רק על בסיסו. וכך נגן מנדלסון על מושג הסובלנות הדתית היהודית. אגב, פה הזיקה בין האוניברסלי לכופה, ללא סובלני, שהיא, אפשר להגיד אולי, האינטואיציה העמוקה ביותר של הספר הזה. בעצם מעידה על גלגולים יותר מאוחרים בתולדות הפילוסופיה, שיאשימו את ההשכלה עצמה כרעיון של שכל אוניברסלי מחייב, כמה שמדגים, או מה שלא מדגים, מה שאפשר את הפשעים של המערב כתוצר של ההשכלה. הרי זה כבר מהלך פוסט-מודרני, שאומר, כן, כן, בוא נפנה את אותה ביקורת מנדלסונית על הנצרות כלפי רעיון ההשכלה עצמו, שבא לכפות את עצמו על כל הקולוניות, בשם איזושהי נאורות כללית, אוניברסלית, שהיא עצמה, יש בה משהו אלים, מנדלסון לא היה שם, אבל מנדלסון היה שותף להנחה שיש קשר בין חוסר סובלנות למונופול אוניברסלי במקרה של הנצרות. עכשיו, אחרי שמנדלסון עושה את המהלך הזה, הוא צריך עדיין לעסוק בשאלה האחרת. בסדר, הוכחת, אם נרצה, אולי אפילו באמצעות שמיעה של קולות מאוד עמוקים בתוך המסורת עצמה, וכל טקסט בהגות יהודית כטקסט פרשני, מה שהוא עושה זה הוא נשען על קולות פנימיים, הוא מפתח אותם, הוא קורא אותם מחדש, הוא מעמיד אותם במרכז. נניח שמנדלסון הצליח במהלך הזה, הוא עדיין צריך להתמודד עם השאלה הבאה. מה קורה ביחס שבין היהודים בינם לבין עצמם? הרי אחרי הכל, נניח שהיהדות מכירה באדם, במושג האדם הרחב, יש לה יסודות הומניסטיים, היא מכירה באפשרות של ישועת הנפש שלאו דווקא דרך היהדות, כי יש לה מושג של חסיד אומות העולם. עדיין יש קהילה יהודית עצמה, שהיא עלולה להשתמש באמצעי הכפייה שלה כנגד היהודים עצמם, כי הרי הם מחויבים בכל הפרקטיקות האלה שמגובים באיומי הנישה שנמצאים בתוך המסורת עצמה. וכאן מנדלסון בירושלים עושה מהלך נוסף, אגב חשוב מאוד במובן הזה, למרות שמנדלסון עוסק בהגנת הסובלנות היהודית בהקשר לא ריבוני יהודי, אלא בהקשר של היכולת של ההשתלבות של היהדות בתוך הפוליטיקה המודרנית. כשיש מדינה יהודית, השאלה הזאת שאנחנו עוסקים בה הופכת לאקוטית. אתה אומר, רגע, במדינה יהודית שהולך ונוצר בה רוב, או עשוי להיווצר בה רוב דתי, האם תהיה מדינת הלכה? האם היא תכפה את כל הנורמות האלה על האזרחים שלה? מה היהודים עושים בינם לבין עצמם מבחינת שאלת הסובלנות הדתית? אומר מנדלסון את הדבר הבא. כשמסתכלים על כל תהליך הענישה, על כל מבנה החוק של ההלכה, רואים שבעצם אי אפשר אף פעם להפעיל אותו. למה? כי דיני הראיות שההלכה מציעה כדי להפליל מישהו, הם כאלה שאף אדם לא יצליח להיות מופלל אי פעם.
יש כלל, על פי 2 עדים יקום דבר, צריכים 2 עדים לראות את מעשה העבירה, הם צריכים גם להתרות באיש הזה. יש טכניקות של דרישות וחקירות אחרי שיש כבר 2 עדים, שיתרו קודם, ושהעובר העבירה אמר ואף על פי כן, ועבר את העבירה. יש טכניקות של דרישות וחקירות שברור שאי אפשר אף פעם יהיה להגיע לעדות אמינה. ובאמת כבר במשנה נאמר, כן, שבית דין שהורג אחת ל-70 שנה היא קטלנית, חבלנית. כך שבעצם ההלכה מעולם לא התיימרה, לפי מנדלסון, להיות מערכת שמשתמשים בה כמערכת קלאסית, מערכת חוק קלאסית של ריבון מדינתי שמצליח בפרוצדורות משפטיות לכפות אותה על נתיניו. ההלכה היא אורח חיים. החוק ההלכתי הוא חוק וולונטרי שהקהילה מקיימת אותו באורחות חייה. אגב, צריך להעיר שוב עוד פעם, גם כאן, לכאורה נקודה שמנדלסון מחדש בצורה רדיקלית. גם כאן יש למנדלסון על מה להישען. בימי הביניים, אגב, כשמתפתחת מערכת קהילתית, נורמטיבית, בצידם של בעלי ההלכה, קהילה יהודית מנוהלת על ידי מנהיגות פנים קהילתית שלא נסמכת דווקא להלכה. היא מתקנת תקנות וגוזרת גזרות ושופטת ודנה ועושה פעילות משפטית ערנית שלמה, כי הקהילה היהודית הימי ביניימית היא אוטונומית. ונשאלים בעלי ההלכה, רגע, מניין הסמכות של הקהילה? והרשב"א, אחד מגדולי ההלכה שכבר עסקנו בו, של המאה ה-13, שממשיך מסורת קודמת לו, הוא נשאל, רגע, מה מקור הסמכות של ההלכה? הרי היא לא נשענת של הקהילה, הרי היא לא נשענת על דין תורה. והוא אומר דבר מאוד רדיקלי. הוא אומר, לא חרבה ירושלים מפני שאלה, הוא מצטט, מאמרה בתלמוד שאומרת, לא חרבה ירושלים אלא מפני שהעמידו דיניהם על דין תורה. ירושלים חרבה בגלל שהם נדבקו לדין תורה. ואפשר היה להבין את המאמרה הזאת כפשוטה בגלל שהם לא עשו לפנים משורת הדין. לא אומר הרשב"א דבר אחר, הרבה יותר רדיקלי. בדין תורה אי אפשר להעמיד קהילה. כי דיני התורה הם לא מכוונים להכוונה משפטית ריאלית של קהילה, כי אי אפשר אף פעם להכיל אותם, כי פרוצדורות הראייה שלהם הם כאלה שלא מאפשרים כפייה משפטית של הנורמות ההלכתיות. תמיד צריך בצד ההלכה גורם חקיקתי לא הלכתי שאחראי על ניהול הציבור. אחד מתלמידי הרשב"א הגדולים, הר"ן, רבי ניסים גרונדי, בדרשות הר"ן, מוליך את המהלך הזה עוד צעד, שעוסק בדין המלך, והוא אומר, ברור, בצד ההלכה יש מערכת משפט שאמורה לכוון את הקהילה, ההלכה עצמה לא ניתנת לכפייה וליישום בגלל הסטנדרטים המחמירים שלה, של דיני ראיות, זה הדין האלוהי, זה הצדק המוחלט, אי אפשר בכלל להכיל אותו. ולכן מכירה ההלכה במערכות משפטיות עצמיות שהן לא נובעות ממנה ולא נגזרות ממנה. אגב, בעניין שוב אנחנו חוזרים לריאליה שלנו, כשלמחשבה פה אנחנו עוסקים במחשבה פוליטית יהודית, לא רק בהגות במובן המטאפיזי שלה, אחת הבעיות הגדולות של המודרניות, שמעלה הלאומיות היהודית. הנה יש לנו פה כנסת. הכנסת במדינת ישראל מחוקקת חוקים בלי להסתמך על מקורות ההלכה. חברי הכנסת הם לא בעלי סמכות הלכתית בכלל. נשאלים בעלי ההלכה מה המעמד בכלל המשפטי המחייב של חוקי הכנסת. האם אנחנו מכירים בזה? ואחד מבעלי ההלכה הגדולים של תחילת המאה ה-20, רב חיים עוזר גרודז'ינסקי, אומר, כן, ברור, יש לנו מסורת ימי ביניימית ארוכה, שאומרת שבצד ההלכה שאי אפשר ליישם אותה כמערכת חוק, יש מערכת משפטית שאחראית לסדר החברתי, נקרא לזה דין הקהל, דין המלך, שהכנסת בימינו מייצגת אותו. נחזור למנדלסון. מה אומר לנו מנדלסון? אומר את הדבר הבא. ההלכה היא בעצם קיום קהילתי וולונטרי של קהילות, ולא מערכת משפטית שנסמכת על כוח הריבון. ומנדלסון הולך צעד נוסף,
חריף יותר, שמעמיד אותו הפעם בהתנגשות מעשית עם בעלי הלכה יהודים בזמנו, והוא קורא לקהילה לוותר על אמצעי הכפייה המרכזי שלה, וזה החרם. צריך לזכור שאולי אמצעי הכפייה היעיל, השיטתי ביותר של הקהילות היהודיות בימי הביניים, היה החרם. כשמחרימים אדם, כל חייו נהרסים, כי הכלכליים, החברתיים וכו', זאת סנקציה עם המון עוצמה. אומר מנדלסון, תוותרו על החרם, הוא לא מועיל, וגם לא צריך לגבות את אורח החיים היהודי באמצעי סנקציה של חרם. כך שהוא משחרר, אפשר להגיד בצורה מאוד עמוקה, יחסי דת ומדינה אולי בישראל המודרנית, תלויים או יכולים לקבל השראה מהטענות המנדלסוניות בספר הגדול הזה שנקרא ירושלים. אני רוצה לפנות באמת בתור, בחלק האחרון שלנו, בשאלה של מנדלסון. מנדלסון מראה מצד אחד איך היהדות מאפשרת, בגלל שהיא דת פרטיקולרית, איך היא מאפשרת סובלנות דתית אל מול הנצרות. מנדלסון גם מראה לנו בצורה מאוד מעניינת למה היהדות כלפי עצמה, בתוך הקהילה עצמה, היא לא מוכוונת להיות מערכת חוק שנסמכת על כוחו הכופה של הריבון. אבל עכשיו הוא צריך לספק עדיין את המשמעות, אם נרצה, הדתית של המעשה ההלכתי ואת המשמעות הדתית של בחירת ישראל. הרי היות וישראל אין לו מונופול, והיות ויש דרכים אחרות להגיע אל האל שהן לא מתועלות דרך הפרטיקולריזם היהודי, והיות ובתשתית הפרטיקולריזם היהודי מצוי מושג משותף של אדם נושא זכויות באשר הוא, נשאלת השאלה מה טיבו ומה משמעותו של הפרטיקולריזם היהודי. וכאן מנדלסון מגיע לאיזשהו מהלך מאוד עמוק על משמעותו של המעשה הדתי. מה ייחודה של דת ישראל? דת ישראל שבנויה על המעשה ולא על הדוגמה, בעצם מייצרת סמל של פעולה. הסמל שלה הוא הפעולה. ובזה היא מבחינה את עצמה ממסורות דתיות אחרות עם סמלים אחרים, והסמלים האחרים האלה, הצלב או סמלים אחרים, בעצם מועדים, או יש להם תמיד סיכון, שהם יהפכו לפטיש, שהם יהפכו לסמלים בעלי עוצמה אלילית. אנחנו צריכים לזכור, בבסיסו של הרעיון האלילי, מצויה איזושהי המרה בין סמל למסומן. איזושהי מהלך שבו ייצוג קונה לעצמו את התכונות של מה שהוא מייצג. שהוא כבר נהיה לא שקוף, זה הפטיש, כן? אם נרצה דוגמה, נניח שאתה אומר, דגל מסמל את המדינה, הוא סמל של המדינה. ונניח עכשיו שמאמנים או אומרים לחיילים, תמותו בשביל הדגל. יכול להגיד, רגע, הם המירו את הסמל במסומל. הדגל הוא סמל, הוא לא המדינה. הם צריכים למות, או הם נקראים לסכן את נפשם, להגן על המדינה. זה מקרה של, אם נרצה, המרה סמלית. לדגל יש ערך כסמל, אבל הוא לא יכול להחליף, הוא לא יכול עכשיו ליטול לעצמו את התכונות של מה שהוא מייצג. אגב, בכלל, בכל השיחה הפילוסופית על מושג הפטיש, נגיד מרקס ואחרים שמשתמשים ברעיון הזה, יש לנו מבנה קבוע של המרה של סמל במסומל. אתה אומר, אתה רואה, ניקח המרה קלאסית שמרקסיסטים מדברים עליה, אתה הולך לחנות, אתה רואה אובייקט, יש כיסא, עליו מתחת לו יש תווית של מחיר, אתה אומר, רגע, מה מייצג את מה? כן? האם המחיר מייצג את ערך השימוש של הכיסא, או עכשיו האובייקט הזה שנקרא כיסא מייצג ערך כספי? יש פה חילוף של יחסי ייצוג באיזו כלכלה פטישיסטית של כסף, כלכלת שוק של כסף. בכל מקרה, אומר לנו מנדלסון, ייחודה של היהדות כדת,
הוא בכך שהסמלים שהיא מייצגת זה פעולות. ופעולות הם אף פעם לא אובייקטים שניתנים להפיכה לסמלים אליליים, כי הפעולה היא פעולה שחולפת. היא אירוע בעולם, היא לא אובייקט. דבר מאוד מעניין, יש פה דת שבונה את היחס אל האל ומטווחת אותו, את היחס הזה על ידי פעולות, כשמה שמאפיין את הפעולה הזאת, מה שהופך אותה למדיום המובהק ביותר של היחס הדתי הטהור, זה העובדה שהיא חולפת, שהיא כבר לא שם, שפעלת אותה והיא כבר לא שם. היא לא נעשית אובייקט שמסכן אותך בהמרה אלילית של הפיכת האובייקט הזה בעצם לפולחן. וכך בעצם מקנה מנדלסון איזושהי משמעות רחבה, לא לכל פעולה ופעולה, ברור שלכל פעולה יש משמעות פנימית, אתה יכול לתת לה טעם, אבל המבנה הבסיסי ביותר של הדת היהודית כדת שבה האדם עומד בפני בוראו באמצעות המצווה, באמצעות הפעולה שהוא מבצע לפניו. אז ראינו בעצם איך מנדלסון, ביצירה שלו של ירושלים, עומד בפני האתגר הבסיסי ביותר שמציג, הראשוני, שמציגה הפוליטיקה המודרנית בפני היהדות, או הערכים המודרניים בפוליטיקה בפני היהדות, כשבבסיסם עומדת סובלנות דתית. אנחנו צריכים להבין שזה צעד ראשון במחשבה יהודית מודרנית, וזה צעד ראשון בין היתר, כי הוא עדיין בנוי על איזושהי הנחה, שיש רציונליזם דתי, ואגב מנדלסון במובן הזה מקבל את ההוכחה לקיום האל, את ההוכחה להישארות הנפש, אגב על זה הוא זכה בפרס, על העובדה שהוא הוכיח באופן פילוסופי את נצחיות הנפש. הוא מקבל את כל האמונות האלה, מעולם לא שאל, לא ערער על האמונה בסיני, במתן תורה. זאת אמונה שבני המסורת עצמה נשענים עליה באשר הם מקבלים את המהימנות של אבות אבותיהם ביחס אליהם, בעובדה שהם מסרו להם את האירוע ההיסטורי הזה. מנדלסון מקבל את זה. אנחנו נצטרך להיזקק בשלבים הבאים של הדיון שלנו להרהורים הרבה יותר עמוקים מהמצב המנדלסוני, למה שיבוא אחרי קאנט, שהגדולה של קאנט כפילוסוף זה להראות שלהנחות מטאפיזיות טהורות כמו הישארות האל, כמו קיום האל, השגחתו, נצחיות הנפש, הטענות המטאפיזיות האלה לא יכול בעיקרון להיות בסיס רציונלי. בעיקרון, זה לא מקרה. המבנים, שכאן כותב את הספר הגדול שלו, ביקורת התבונה הטהורה, לשם הוא מכוון, לעובדה שהתבונה הטהורה לא יכולה מכוח עצמה לייצר תכנים מטאפיזיים מוכחים כמו התכנים הדתיים. פה כבר עוברים משבר מסוג אחר, באיכות אחרת. יבוא פילוסוף שבא אחרי כאן, שנעסוק בו, הרמן כהן, שהתמודד עם השאלות האלה כהוגה יהודי מודרני חשוב. וגם, כמו שאמרנו, בעצם מנדלסון לא מתמודד עם בעיית ההיסטוריציזם, ביקורת המקרא, הערעור על האמינות של ההתגלות והמסורת, כמה שמעגן את המחויבות שלנו למעשה הדתי. מנדלסון עדיין פועל בתוך עולם, אם נרצה, מסורתי, באיזשהו מובן מוגן, אבל הוא עושה מהלך רדיקלי לקראת האפשרות, לפחות מבחינתו, של הקיום היהודי המודרני בשני עולמות. בנאמנות האינטנסיבית לדת ישראל, וביכולת לחיות כיהודי, אם נרצה נשתמש בסיסמה הזאת, בביתך וכאדם בצאתך. כי יש מושג כללי של אדם, של אזרח, שמאשר את המהפכה הגדולה של החילון של הפוליטיקה ושל אפשרות הסובלנות הדתית. באמת בהמשך, כשנעסוק במסורת של ההגות היהודית המודרנית, תצטרך להיכנס לאתגרים
וגם במובן מסוים לאפיקי יצירה רחבים, רדיקליים הרבה יותר מהאופציה המנדלסונית. אבל כל זה צריך לזכור, שהשאלות של מנדלסון עוסק בהן, בירושלים, למרות שהם עדיין באיזה שלב ראשוני, בסיסי ביותר של עליית האתגר המודרני, הם מאוד רלוונטיים לקיום היהודי הריבוני פה, כאן ועכשיו, בגלל שהן מעלות את כל השאלות של היחס בין דת לפוליטיקה, והם כמובן רלוונטיים לא רק לקיום היהודי העכשווי, אלא להקשר הגלובלי, שבו המקום של הדת במדינה הפך לבעיה חוצת גבולות, לבעיה שקורעת מדינות מבפנים. וכאן הספר הזה, ירושלים, יש לו לא מעט להגיד לנו.